ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, יום ראשון, תוכנית ראשונה, כאן מירושלים, בירתנו הנצחית והלא מחולקת כמו שטראמפ רוצה לחלק אותה, אנחנו לא מחלקים את ירושלים. נדון גם בנושא הריבונות כאן, ויכוחים בתוך הימין, הוויכוחים בעיקר מאלה שלא מכירים אולי את המפה האמיתית, לא מכירים את הסיפור הזה, עוד מעט נעסוק בנושא הזה. אני רוצה רק מילה אחת לומר, בלי להיכנס לשמות, היום ככה ראיתי איזה כינוס, כנס, שעושים באחד מאתרי האינטרנט של הציונות הדתית, מה שנקרא, יחד עם רפורמים, רב מגיע ופותח דלתות לרפורמים, השתגענו, מנסים להיות כזה, אין כזה, זורמים עם כולם ודופקים את כולנו. אז אותו ערוץ, אותו רב, תחשבו פעמיים בפעם הבאה, כי זה נראה מאוד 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 רע. הייתם צריכים לראות גם את התגובות ברשת בעניין הזה, אבל זה רק פתיח שלי כאן, ומכאן באולפן הפתוח, ארי שמאי. שלום. אלן. בואנה, וגם אתה שפטל, דפקתם היום לבן, מה קרה? הרמתם דגל לבן לתוכנית הריבונות? חס וחלילה, ההפך. התוכנית הריבונות הזאת, תוכנית טראמפ, שהיא למעשה תוכנית נתניהו, היא תוכנית שהיא שיא הגאוניות המדינית של נתניהו, ונפרט בהמשך. ולכן... אני קורא לזה שיא עבודה בעיניים, אבל גם אני אפרט בהמשך. זה בסדר גמור. זה מזכיר לי, אפרופו, להגדיר את זה כשיא עבודה בעיניים, מי שלא מצא חן בעיניו את ועידת מדריד והפיל את הממשלה, קיבל את אוסלו, ומי שלא מצא חן בעיניו נתניהו בשנת תשנ"ט והפיל אותו, קיבל את הראש ממשלה הכי גרוע בתולדות המדינה. אז כדאי קצת ללמוד משגיאות העבר אצל אלה שהטהרנים שרוצים תמיד, הכל או כלום? בדיוק. אני שואל את עצמי... הכל או כלום? הם לא אומרים שהם לא רוצים ריבונות, אבל הם רוצים להוציא את המדינה הפלסטינית. תראה, הבאתי לכאן... אתם יודעים מה? בואו נמשיך עם הריבונות אחר כך, יהיה לנו גם את בועז העצני כאן, בזום. אין, תראה, נתניהו, כאשר הגיע הצורר חוסני אבן אבדאללה אובמה, מתחרז עם אוסמה לבית הלבן, ונאם את נאום קהיר, לא הייתה לנתניהו ברירה, אלא לנאום את נאום בר אילן. עכשיו נשאלת השאלה, מאז נאום בר אילן, תתעלם מתוכנית טראמפ, מאז נאום בר אילן, האם התקרבנו למדינה פלשטינית או התרחקנו ממנה? האם נתניהו בעשור, 11 שנים, מאז נאום בר אילן, הוריד למעשה באופן מעשי או לא? בסדר, אנחנו נתווכח על זה אחרי זה, אבל אותו דבר יכול לבוא מישהו אחר במקום טראמפ, ואז נתקרב לזה. אבל אני רוצה בהזדמנות חגיגית זאת לנצל את המעמד הנכבד הזה, ולהודיע שביום חמישי, ב-12 בצהריים, אני עולה לשידור בערוץ יוטיוב, בתוכנית חדשה, ניסיונית בתחילה, שאני מקווה מאוד שהניסיון יצליח והיא תמשיך. טוב, אני מקווה בשבילך שזה לא יהיה כמו תוכנית המאה עם חורים. נתניהו ממשיך כן. דרכו של בן גוריון, כן? גם מבחינת ממשיך דרכו של הציונות דונם ועוד דונם, וגם מה שנותנים לך עכשיו, תיקח. עכשיו, עזוב, אני לא יודע אם אני בעד סיפוח, נגד סיפוח, אני עוד מאלה התמימים שחולמים שיום אחד תהיה פה פשרה טריטוריאלית. אבל נותנים לכם, או לנו, 30% מהשטח, נכון? משהו כזה... מסדירים את החוק הישראלי לגבי רוב, הרבה יהודים שגרים שם. כולם. כולם, כן, כן. אין יהודי שישאר מחוץ לריבונות. אני אפתח רק סוגריים, אני מקווה מאוד שהערבים שגרים באותו שטח גם יקבלו אזרחות, אחרת אני נגד התוכנית. אבל יש כל כך הרבה חישוקים, בועז, בתוכנית של טראמפ. לפי המשפט שאמרת, היית בטח בהפגנה אתמול, לא מדבר על זה. מה נותנים? לא, לא הייתי בהפגנה ולא שרתי בלעדי, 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 לא שרתי, ותכף נדבר על ההפגנה. וההפגנה הזאת היא התשובה הטובה ביותר לאלה ששואלים אותי, מה קרה ששינית את הדעות שלך? כי לא אני שיניתי את הדעות שלי. השמאל שינה את הדעות שלו. כן, טוב, אנחנו כבר מדברים על ההפגנה או עוד לא? אתה כן, אני אגיד לך למה, כן, כי אנחנו תמידים כן. פה מנהיגים את הנושא של סרטונים, אנחנו מקבלים סרטונים מהבית, הם מוזמנים להמשיך לשלוח לנו ל-054-307-0000, סרטונים של עד 30 שניות, עם מה שאתם רוצים שנדבר כאן. אמרת הפגנה, קיבלת הפגנה, כפיר וייס מכפר סבא. הנה. כן. שבוע טוב, בועז, שבוע טוב לכל עם ישראל. אדם חכם אמר בעבר שהשמאל שכח מה זה להיות יהודים. ההפגנה שקרתה במוצאי שבת מוכיחה שהשמאל שכח גם מה זה להיות ישראלים.
איזה בושה לראות את התמונות בתל אביב שמפגינים דגלי פלסטין ושורפים את דגלי ישראל. בושה, בושה, בושה. תודה לצופה, אני רק רוצה לתקן. נתניהו לא אמר אף פעם שהשמאל שכח מה זה להיות יהודים בכוונה שהם לא יהודים. הוא אמר שהם שכחו שהיהודים הם עם נרדף ורוטפים אותו וכל ההיסטוריה. אבל כן, אני אדבר על ההפגנה. אני אדבר על ההפגנה. השמאל היה פעם שמאל שהלך ברחובות וצעק ישראל, פלסטין, שתי מדינות לשני עמים. היום שאתה צועק דבר כזה, אתה לא רק גזען, אתה גם פשיסט, כי אתה בעד חוק הלאום. אחרי זה הם מתפלאים למה הם ירדו, כמו שיורם אמר לי בדרך, סליחה שאני גונב לך את המשפט, מכמה מנדטים לכמה מנדטים. הנה, יורם, תשלים אותי. טוב, קודם כל, אני שמח מאוד על ההפגנה. כן. ואני אסביר בדיוק למה. ההפגנה הזאת הראתה, שוב, אבל באופן בוטה קיצוני, את הפרצוף התמה, הפוסט-יהודי והפוסט-ציוני של השמאל הישראלי. של חלקים ממנו. של השמאל... כן, צריך לומר, היו שם גם ערבים, אבל גם יהודים, לא מעט. השמאל הישראלי המוצהר זה מפלגת העבודה ומרץ. כי כחול לבן טוענים שהם לא שמאל. שמאל, כן. אפילו אלה שהם לפיד וטלם, גם הם מכחישים בתוקף שהם יורם, שמאל. יורם, אני קוטע אותך בשנייה, אני בספר הפנים, רבים מחבריי שמצביעים מפלגת העבודה ואפילו מרץ, מחו כנגד ההפגנה אתמול, רק עכשיו, שזה דע. אז עכשיו תראה, ההפגנה הזאת גם מסבירה לנו בצורה הכי טובה האפשרית. מדוע מפלגת העבודה, שלפני פשע אוסלו, שזה מיזם הרצח הגדול ביותר שנעשה בעם היהודי מאז השואה, הייתה 44 מושבים בכנסת, והיום 3. הפסידה 95% מכוחה, ומרץ מ-12 ל-2. הפסידה 86% מכוחה. למה? כי הציבור הישראלי, ברובו המוחלט, היהודי כמובן, וגם הדרוזי, וגם הצ'רקסי, נקעה נפשם לראות יהודים שמתחנפים לפשיסטים ערבים, שונאי ישראל, אנטישמים לתיאבון, שרוצים להשמיד את מדינת ישראל. ההפגנה הייתה לא נגד סיפוח. ההפגנה הייתה נגד קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, והשמאל המוצהר כיום, אין שום הבדל בינו לבין הערבים האנטישמים שונאי ישראל, יורשיהם של הלאומנות הערבית שבראשה עמד 40 ומשהו שנים גנרל אס-אס, אמין אל-חוסייני, הם היום בדיוק אותו דבר כמו אותו אספסוף ערבי אנטישמי שהתקבץ בכיכר. אף מילת הסתייגות אחת, מתגלים של האויב הערבי, מהקריאות להשמיד את המדינה במובן הזה שאנחנו בנגבה מ-48. כן, היו קריאות כאלה. אני אומר, שחור על גבי לבן. זה היה מיצג אנטישמי קיצוני פנאטי בהשתתפות מפלגת העבודה ומרץ, ולכן מפלגת העבודה היא 3 מ-44 ומרץ 2 מ-12. ולכן, כפי שפתחתי ואמרתי, אני ממש שמחתי על ההפגנה הזאת. היא פיזרה לחלוטין כל עננה לגבי הפרצוף התמה של שתי הכנופיות השמאלניות הקיצוניות, הפוסט-יהודיות והפוסט-ציוניות הללו. כן, ארי, אתה אמרת ככה שתסביר למה עברת מפה לשם. זה הסבר? אז אני אומר לך, זה ההסבר. אני לא עברתי, הם עברו. היו לי כמה שינויים בעמדות, אני לא מכחיש ואני לא מגלגל עיניים. אבל אני אומר שוב, פעם בשביל להיות שמאלני, היית בעד פשרה טריטוריאלית, לא... מה קורה פה גם? בוא, אז אני אסביר לך, או שאני אנסה. לא אסביר לך, זו הייתה מילה מתנשאת. מה שקורה פה זה שהשמאל הישראלי מייבא את הקיצוניות ואת הטרלול מהשמאל הפרוגרסיבי הבינלאומי, שבכלל איבד את הצפון. האם אני רואה אתמול בהפגנה השלטים שאנחנו נכנעים פה, כן? מ-48, אני יכול להבין משהו אחד, שרוצים פה מצד אחד והם לא מכחישים. בצד אחד מדינת פלסטין. ערבית. ערבית. לאומנית. ובצד שני מדינת כל אזרחיה עם חוק השבות. עכשיו יכול להיות שזה צודק. יכול להיות שחוק השבות לא צודק. הכל יכול להיות. אני לא רוצה לחיות במדינת כל אזרחיה כזאת. דרך אגב, כל הפמיניסטיות שהפגינו אתמול שם, אם הם יחיו במדינת כל אזרחיה כזאת, הם לא יוכלו לשאת יותר את דגל הפמיניזם. הן תבונה לתחנת משטרה ותגידו, בעלי ירביץ לי, נתן לי מכה קטנה, ירביצו להם ויגידו להם, לכו בחזרה. זה כמובן לא יקרה, כי אנחנו לא נרד עד די כך.
אבל השמאל הבינלאומי השתגע. נקודה סוף. אחד המשתתפות הבולטות בהפגנה הזאת, שגם נעמה, היא כמובן מרב מיכאלי, הנכדה של הרוצח קסטנר. עכשיו, היא אמרה היום, שמעתי רעיון איתה בכאן 11, היא אמרה שהיא בעד מדינה יהודית, מסגשגת, פורחת וכו' וכו'. ומה באופן מעשי, איך זה בא לידי ביטוי, ההשתתפות בהפגנה הזאת מצד אחד, והקריאה החוזרת והנשנית שלה לפני לא יותר מדי שנים, לאימהות לא לשלוח את הבנים לצבא, לצבא הכיבוש, לא לשלוח את הבנים לצבא. ככה היא רוצה ליצור מדינה יהודית חזקה, פורחת ומסגשגת. זה השלב הראשון שלה, כי בשלב השני שלה, לפי החזון שלה, לאימהות בכלל לא יהיה מנדט, מכיוון שהילדים לא אמורים לגדול במשפחות הגרעיניות, נכון. שהן הסכנה הכי גדולה לילדים. כלומר, את התאומים שלי, מרב מיכאלי רוצה לגדל. אתה מבין למה התרחקתי מהשמאל? כי הילדים שלי הם לא הילדים שלי, הם הילדים של החברה. זה, אתה יודע מה, אני אהיה כמו ששפטל. זה סוציאליזם מתונף. זה מפחיד אותי. אגב, אחד העקרונות של הקיבוץ שעבר לכם מהעולם, הילדים לא שייכים רק להורים, הם שייכים לקולקטיב. לקולקטיב. אבל אני חייב משפט אחד שם לכם, שם במשטרת ישראל. אני לא יודע, יושבתם ושם אם שמעתם וראיתם את זה אתמול, אבל משטרת ישראל, כרגיל במחאות השמאל והשמאל הקיצוני, מדבררת את האירוע. איך הם מדבררים את האירוע? הסתיימה ההפגנה, הצעירים נפתחו, והנה לכם סרטון, אל תשכחו לשים קרדיט למשטרת ישראל. כך משטרת ישראל. ומה רואים בסרטון שמשטרת ישראל אתמול הוציאה לכלי התקשורת בישראל, כן, בישראל, לא במצרים, את דגלי אש"ף. מראים אותם מפגינים עם דגלי אש"ף. משטרת ישראל מדבררת. אז אתם כאן מדברים איתי על מפלגת העבודה, אתם מדברים איתי על מרץ. דגלי אש"ף או דגלי הרשות הפלסטינית? אגב, אני הערה קטנה. זל ודרק. הערה קטנה מבחינתי, אף יהודי הוא לא תמה, אבל זה סיפור אחר. אבל אני אומר, אתם מדברים איתי על המפלגות האלה, משטרת ישראל הוציאה אתמול סרטון עם דגלי אש"ף. ואף אחד, כולל אוחנה, שאני מאוד מכיר ומעריך השר, לא אמר מילה. זה בסדר שמשטרת ישראל, מהכסף שלי, שלך, שלך, של כולנו, מדבררת את הפגנות השמאל עם דגלי אש"ף. איזה סרטון הם דפקו. אגב. מזל רק שלא היה את השיר ההזוי הזה שאתה שרת כאן בהתחלה. אגב, צריך להסביר לצופים שלנו שאף פעם כל ההפגנות שלנו בכיכר גורן, אף פעם לא דובררה הפגנה כזאת על ידי משטרת ישראל. מה פתאום? הם מדבררים רק כשהם מבצעים מעצרים, שכאלה דברים. אז זאת משטרת ישראל, דוברות משטרת ישראל, צריך לומר, זה לא כל משטרת ישראל, שוטרים אכפת להם ושוטרים גם ספגו כללות ומכות ובקבוקים, והיו שם כ-20 עצורים במחאת השמאל, גם בסוף השבוע וגם אתמול, עם התפרויות קשות שחשפנו אותן כאן. מה הולך להיות כאן באולפן הפתוח, ביום חמישי בתוכנית, אמרנו מה הולך להיות, סיפרנו מה הולך להיות, משטרת ישראל חלמה, למרות שהיא קיבלה ממני את כל החומר, כולם שם חלמו, חלומות או תכננו איך לדברר את המחאות האלה, ולצערי חטפו. אם היו מטפלים, היה לה, יש להם את השמות, יש להם את הכל, הם פשוט לא עשו כלום. לא עשו כלום, וזה למה? כי זה לא ביצהר, כי זה לא בשומרון, כי זה לא, מה לעשות, זה לא מה שהם קוראים להם מתנחלים, כי להם יש יחידה מיוחדת שמטפלת בהם. משקיעים שם הים בכסף כלדבל בקשקושים. אבל בכל היתר לא צריך. הפסקה קלה ומיד אנחנו נעסוק בנושא הריבונות, נפרק את העניין הזה, נשים את הכל על השולחן, יחד עם בועז העצני, שפטל שמאי, וגם עם התורים שלכם מהבית, מיד נחזור. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, קצת תגובות שלכם מהבית, מייקי כותבת לגבי ההפגנה, כי זה לא דתיים, הכוונה שלה מן הסתם לנושא של החרדים, בנושא הזה של משטרת ישראל והיחס, זה נכון, אבל משטרת ישראל אתמול כן פעלה וביצעה מעצרים נגד המתפרעים, אבל מראש היה לה מידע, כפי שאמרתי כאן, אני יודע, כי אני מסרתי את המידע, היה למשטרת ישראל מידע ולא עשו איתו שום דבר. יכול להיות שעשו בפנים, יכול להיות שחקרו מבפנים, אבל לא ביצעו מעצרים ולא מנעו את כל מה שקרה, כולל נזק לרכוש, יכלו למנוע את הסיפור הזה. אני מאמין שאם זה היה הפגנה של חרדים, כפי שמייקי כותבת כאן, הסיפור הזה היה נראה אחרת.
יש כאן לא מעט תגובות בנושא של המחאה הזאת, וגם גלי מנדל שכותב רק בחירות, חוזרים לנושא הזה של הבחירות, זה מוביל לריבונות, האם תהיה, לא תהיה, יש לנו את בועז העצני איתנו? אני לא רואה אותם. או, הנה, אתה רואה, אנחנו שומעים אותך, אז גם רואים וגם שומעים. אני אתכם לא רואה, אבל אני מדמיין, זה בסדר. אתה גם לא תראה כנראה את התוכנית הזאת, אתה יודע, או שיש כאלה שלא רואים אותה, כמו שאני ואתה רואים אותה. בוא תעשה לנו קצת סדר, בועז העצני, כאן גם שפטל שם, אחר כך תתייחסו לנושא הזה. תוכנית המאה, אני מזכיר, ביום שטראמפ, נשיא ארצות הברית, התחיל לדבר על התוכנית הזאת, זרק את המילה ירושלים, עוד לפני שנתניהו, ראש הממשלה שלנו, התחיל לדבר, כבר צייצתי וכתבתי, תחלק את וושינגטון, לא את ירושלים שלנו. בוא תן לנו קצת נקודות, שאנשים קצת יבינו מה זאת תוכנית המאה הזאת. תראו, יש הרבה אנשים שפשוט עדיין עד היום לא קראו אותה. אני קראתי אותה בלילה, לתוך הלילה הראשון שיוצגה. והיא תוכנית שחורה משחור. Mm-hmm. זו תוכנית לחלוקת הארץ, שבה אנחנו מבטרים על 70% מהשטח, וארצות הברית מסכימה שנחיל ריבונות על 30%. מתוך 30% הללו, 20% זו בקעת הירדן, והיתר זה שטחי היישובים בהר. כלומר, לישראל נשאר מההר 10%, והערבים מקבלים 90% מההר של יהודה ושומרון. עכשיו, חשוב להבין, וזה דבר שאנשים לא מכירים, כי מסתירים את זה, שההסכמה, איך מוודאים שהדבר הזה יוכל להתקדם, על ידי הסכמה להקפאה של 4 שנים בבנייה של 15 יישובים, שקוראים להם מובלעות, שפתאום מאתמול זה כבר נהיה 19. העסק הזה זוחל, ועוד לא דיברנו על מאחזים שהתוכנית הזאת כנראה מתכוונת בצורה ארמומית להוריד ולגרש מהבית כ-15,000 איש. אם יהיה זמן, ניכנס גם איך אני רואה הם הולכים לעשות את זה. עכשיו, את ההקפאה הזאת על שטחי ענק, שהם 50% משטחי C, וכוללים כ-15 עד 19 יישובים, הם מתכוונים לעשות ללא תלות בהסכמת הערבים. הרי אומרים שהערבים מעולם לא פספסו הזדמנות לפספס הזדמנות, נכון? כן. עכשיו, המנגנון בתוכנית הזאת עוקף את זה. איך הוא עוקף את זה? על ידי הסכם נפרד שלא כתוב בתוכנית שבין ישראל לארצות הברית. כלומר, הערבים לא צריכים לקבל את זה בכלל. הם לא צריכים להגיד לא כדי שהוויתורים שלנו יהיו בתוקף. נורא. הם יכולים להפיל את עזריאלי בפיצוץ של מכונית תופת, ועדיין אנחנו נהיה מחויבים לארצות הברית. עכשיו, אוקיי, בוא נגיד שלפי זה, 4 שנים העסק כפור, וב4 שנים הם יפספסו את ההזדמנות לפספס את ההזדמנות, ואז כאילו הכל פתוח. ובכן, זה, המצב בשטח הוא מאוד מאוד דינמי. הערבים משתלטים. בוא נדבר קודם כל רק על מה שהסברת, כי המון מידע ולא, אולי לא נצליח להיכנס בין השורות. תשמע, קודם כל צריך לומר, אני קראתי את התוכנית, את מה שראיתי, יש גם את המפה הזאת כאן, שאפשר לראות אותה, ככה, הנה רואים את המפה, אנחנו מכירים את הדברים האלה. מה שבועז העצני אומר, קודם כל הוא צודק. הוא צודק מבחינת הנושא של התוכנית. מילה אחת ממה שהוא אמר, אין לה שום קשר עם המציאות. אפילו לא מילה אחת. הערבים לא מקבלים 90%, הערבים לא מקבלים סנטימטר אדמה אחד. סנטימטר אדמה אחד. הערבים, קודם כל, מפסידים באופן מיידי 30% מהשטח. זה דבר ראשון. דבר שני, על פי התוכנית, לערבים אסור לסגור מרפסת בשטח C, שהיום יש השתוללות של בנייה, והיום, בהסכם עם ארצות הברית, אנחנו יכולים להרוס כל בית בשטח C שיבנה במשך 4 שנים האלה על ידי הערבים. בשטחים, מחוץ ליישובים, אנחנו כבר היום... אבל לא הבנתי מאיפה הבאת את ה-30% הזה, אני... 30% משטח C במקום הופך להיות שטח ריבוני של מדינת ישראל. במקום.
לעומת זאת, הערבים לא מקבלים רבע סנטימטר, רבע סנטימטר. הם צריכים לעבור שישה מכשולים שלעולם הם לא יעברו אותם. לא, הספקולציות זה משהו אחר. למה ספקולציות? אי אפשר להתכחש למפה הזאת. אפשר לשמאלי. כל הקטע האדום, זה מה שהערבים יקבלו. המפה הזאת היא שקר. לא נכון, זו תוכנית המאה. המפה הזאת היא שקר מוחלט. אז איפה אמרת? תביאו מפה אחרת. מותר להם נשק שם. תביאו, חבר'ה, לא, לא, בואו. המפה הזאת... תביאו מפה אחרת. לא להגיד סתם, איפה המפה האחרת? אני אגיד לך איפה המפה האחרת. המפה האחרת היא המפה של 30% החלת ריבונות, וכל השאר נשאר אותו דבר כמו היום. הוא לא שטח פלשטיני, הוא לא יהיה לעולם שטח זה פלשטיני. זה לפי מה שאתה אומר, הם לא יקבלו לא, לא, את הזה, אדוני, אבל זאת התוכנית. אדוני, הם לא קיבלו אגב, את... אגב, אגב, לא קיבלו אגב את ראש תוכנית. הממשלה בנימין נתניהו לא מכחיש שזאת התוכנית. זה... הוא לא מכחיש. סליחה. על זה בועז מדבר. על... המובלעות האלה, אלון מורה, איתמר, הר ברכה. יצהר, אדרת, מבואות יריחו, כל זה, אבל זאת המפה. היום זה מובלעת? היום היא מובלעת? היא מובלעת. היום היא מובלעת? היא מובלעת כי אנחנו מטומטמים. היום היא מובלעת. היום היא מובלעת. היא לא מובלעת היום, נכון? אבל מה זה קשור עכשיו? רגע, רגע. מחר מחילים את הריבונות, היא תתחיל להיות מובלעת? מה זה קשור? יש את ההמשך, את ההמשך. אין המשך. אין המשך. אם מחילים ריבונות, רגע, רגע, רגע. אם מחילים ריבונות, כן, שנייה, אין המשך. שנייה, אם מחילים ריבונות. כהחלת ריבונות, בלי שום דבר, בלי בלבולי מוח, בלי שטויות. רגע, רגע, שבתל, שנייה, צריכים להכיר, אף אחד לא, אין פה אף אחד שהוא נגד ריבונות. אני לא מדבר על השמאל, אני לא מדבר על אלה שהפגינו אתמול. אני מדבר בימין, ומתווכחי הימין, אף אחד לא נגד ריבונות. תן לי גם לתפוס שטח כזה, אני אקח. הוויכוח הוא האם לעשות ריבונות. כחלק מתוכנית המאה המטורפת הזאת, וצריך לומר את הדברים על השולחן, לא להתבייש, ומי שחושב שאנחנו טועים פשוט לא מבין את התוכנית, או האם להכיל ריבונות כמו שאני חושב, להכיל ריבונות וזהו. אני מעריך מאוד אנשים כמוך וכמו בועז העצני, שמתוך תפיסות של... שהביאו עלינו את פשע אוסלו. ברובן לפי דעתי. אנחנו, אני הבאתי את פשע אוסלו. לא, לא, בועז העצני. די, נו, באמת. משפחת העצני הפילה... שאנחנו נעשה חלק קטן ממה שמשפחת העצני עשתה בשביל ישראל. כולנו ביחד. משפחת העצני הפילה את שמיר, משום שוועידת מדריד לא מצא חן בעיניה, וקיבלה את אוסלו במקום. ימין נתניהו וטראמפ עושים פה, זה מכניסים בדרך האחורית, נותנים אישור תוך כדי תוקף בינלאומי, לספח, לאזרח למשל, 30% מהשטח. עכשיו, תראה, יש מצד אחד חזית סירוב ערבית, מצד שני יש את המשוגעים השמאלנים שלנו שרוצים מדינת כל אזרחיה, חס ושלום, אני לא ישן בלילה אם אני יודע שזה מה שיש, ומצד שני יש את מה שאני קורא חזית הסירוב היהודית, שאני מעריך אותה. היא נגד לנטוש שטחי אבות, כי זה שטחי אבות, ולא ניתן דריסת רגל כזאת. אבל בוא, אז אתה לא יכול להתעלם מהעובדה שאנחנו מקבלים משהו למעשה בלי לתת כלום. כלום. אנחנו עושים אתה... צטלה, אני אסביר לך למה. No. בזמנו יוסף בורג, שהיה אחד מה... נכון, הגליציה נראה, כי היה לו חוש הומור, שאלו אותו, אתה תדבר עם אשף, עם ככה וככה, הוא אומר, עם ככה וככה וככה, זה לא יהיה אשף. ולכן אני אומר לך אותו דבר, פה לא יקרה הככה והככה והככה הזה, כי הם לא יוותרו על כלום. אדוני... אתה מקבל עכשיו, כמו בן גוריון, שסירב, שהכריז על המדינה למרות הצעת החלוקה, אתה מצחיק אותי. אתה מדבר איתי על שטחי אבות, ומישהו צריך לתת לי אישור לשטחי אבות. אה, לא, אני לא מצחיק. יש לי שאלה, אבל רגע, רגע, רגע. שטחי אבות, אז בוא נלך גם מעלה, מזרח לירדן. רגע, יש לי שאלה לשניכם, שאלה פשוטה לשניכם. שניכם עורכי דין. כן. עכשיו אני בא לקוח אליכם מחר בבוקר, ואני רוצה שתייצגו אותי בתיק מסוים. אתם אומרים לי, אני יודע, 50,000 דולר, 100,000 דולר, 20,000 שקל, לא משנה. 20,000 שקל זה אני, אני אומר לכם, דולר זה גם לא יורה. אני אומר, בסדר, נגיד, אמרתי, אני לא רוצה עכשיו ליפול על סכומים. למה אתה פוגע בי? למה אתה מוריד את שכר הטרחה שלי ל-100,000 דולר? 170,000 דולר בתור התחלה, התייעצות. 250. אתה מבין? עכשיו אני בא ליורם ואני אומר, תקשיב, ה-250 האלה, אוקיי, אתה רוצה לקבל, אני נותן לך בתנאי שאני יוצא מרוצה, מהתוכנים, מה... זה להפך, מהפלסטינאים. רגע, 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 רגע. אני זורק אותך מהמשרד. תנו לי לסיים. תנו לי לסיים. בבקשה. אני בא ואומר לך, אני נותן לך את ה-250,000 דולר, בתנאי שבסוף הדרך אני מרוצה, אני עכשיו מוכן לתת לך 20,000 דולר, כן? בוא נראה אחר כך, אם לא נקבל,
תוכנית המאה. דוגמה נהדרת. בתנאי. זה דוגמה נהדרת. אתה תקבל את זה? אתה תקבל את זה? לא, עורך דין הוא ערבי לפי התגובה שלך, אבל הכוח הוא אנחנו. איך הם תיתנו לביתה בטוסיק ותעיפו אותו קיבינימט? אבל שזה טראמפ עושה על שטחי אבות, שזה שלנו, שנולדנו לזה, זה סבבה, כי זה לא שלכם. טוב, תראה, אתה מדבר איתי על דבר... למה? אחד מול אחד? לא, לא, אתה מדבר איתי על דבר שבכלל לא קיים במציאות. ממשלת ישראל בראשות נתניהו, מאז הכנסת ה-20, לאחר הבחירות של תשע"ה, 2015, עם כניסתו של טראמפ לבית הלבן, המדיניות שלה לקבל אישור אמריקאי, בתיאום אמריקאי, לספח את שטחים של כל ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, תמורת שום דבר. תמורת שום דבר. התוכנית של טראמפ היא לא תוכנית של טראמפ, היא תוכנית של נתניהו. שנועדה להציג כלפי העולם. מה זה משנה מיטה? רגע אחד, רגע אחד. היא נועדה כלפי העולם להראות שנותנים משהו לאויב הערבי, אבל יש שישה גדרות שאף פעם בחיים הפלשטינים, האויב הנאצו הערבי הזה, לא יעבור רבע גדר. לעולם, לעולם, הפלשטינים, טראמפ הכיר בירושלים המזרחית. כשטח ריבוני ישראלי. מי שואל אותו? עוד פעם הטראמפ מכיר. סליחה. מי שואל? הטראמפ לבדת ישון. אדוני, הטראמפ שואל אותנו מה לעשות בראשו. באמת. די, נהיינו חננות. אף אחד לא שואל אותו, אבל המדיניות של הממשלה... טראמפ הסכים. אתה הלכת בבחירות, בחרת בטראמפ או במחל? סליחה. לא, אני שואל ברצינות, חבר'ה. אני בחרתי במחל. זה משהו לא נורמלי. אני בחרתי במחל. אתה לא מסכים איתי שצריך לעשות ריבונות כי צריך לעשות ריבונות? סליחה. אני שואל, אני שואל. אתה מסכים איתי? זה השקפה שלי. הוא גם בעד שתי גדות לירדן, מה הקשר? הוא פרגמטי. אני מדבר כרגע על המדיניות של ממשלת ישראל בהובלת נתניהו, שאומרת סיפוח כן בהבנה ובתיאום עם ארצות הברית. הגענו למשהו, הרי מה כל הזמן, מה אמרו המתנחלים לפני פחות משנה? גוש עציון תחילה, אף אחד הרי לא חלם על סיפוח כזה. אבל לא אמרו גוש עציון תחילה, היא מדינה פלסטינית. סליחה, הם לא אומרים עכשיו לא. אדוני, צריך לשים את הדברים על השולחן. ברגע שאני אומר מדינה פלסטינית, אבל בתנאי שהפלסטינים יסכימו שיהיה כוח צבאי אחד, שיהיה אחראי על כל הביטחון בכל שטח מהירדן עד הים. תקום מדינה פלשטינית כזאת? לא תקום. לא תקום. זה אוטונומיה, גם בגין הציע אותה. עוד מעט אנחנו נמשיך. רגע, רגע, עוד מעט נמשיך עם זה. פשוט טראמפ באוזניה אומר לי שאני חייב לצאת לפרסומות. בועז לא עונה. טראמפ קובע, הוא קובע פה הכל, כאן בירושלים, ואנחנו לא יכולים לזוז. בסדר גמור. כן, גם טראמפ כנראה לקח לך את הפורש למטה, אם כשנוסעים הביתה, יכול לצאת לך רכב. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, תהיה ריבונות, לא תהיה ריבונות, אני לא יודע, בטוח היא תהיה מתישהו, היא קיימת גם מראש, היא רק לא מיוסמת בפועל, צריך לומר את זה. אני חייב לומר לכם את האמת האישית שלי, ואנשים אולי שלא כל כך מבינים, אני בעד ריבונות מלאה על הכל כבר מזמן. צריך לעשות בלי קשר לטראמפ, אובמה, קלינטון, כל מיני שמות, אנחנו צריכים לעשות. אני גם מאוד תומך בראש הממשלה, כולם יודעים, אבל לא על חשבון מדינת ישראל, נעים או לא נעים, אני הולך עם האמת שלי, האמת שלנו, באופן קבוע, וצריך לשים את הדברים האלה על השולחן. לא יכול להיות שפתחנו פתח ואנחנו פותחים פתח לדיון עתידי על ירושלים. לא יכול להיות. אין שום לא מדבר, דיון עתידי. אני אין לא שום מדבר, דיון עתידי על ירושלים. שאתה, רגע, אני כבר לא מדבר על העניינים האחרים של המובלעות וכל הדברים האלה. אין. צריכים לעשות סדר, מה שכן, לפחות לפי מה שאני יודע, וקצת ניקח את זה לכיוון הפוליטי, יהיו בחירות לפני שתהיה ריבונות. זו הערכה שלי. אבל בואו עכשיו נקפוץ לראות סרטון נוסף. שימו לב חברים, משהו מאוד מאוד חשוב על הנושא של אותו עזוי שהלך ושם מטענים במועצות הדתיות. הסיפור הזה, הנה הסרטון של מנכ״ל מרכז ליבה אורן אניג. אורן שלח לנו סרטון, הנה. שלום בועז, ערב טוב. היום התבשרנו שהוגש כתב אישום כנגד מי ששם שישה מטענים בתוך המועצות הדתיות כדי לפגוע בשירותי הדת בישראל. להפתעתי, חיפשתי, אתה לא מוצא לזה שום עסקור, לא באתרים, לא בכותרות, לא בחדשות. אתה מבין, במדינת ישראל, שבה באנו כדי לחיות עם ישראל, מישהו בא, מסכן חיי האדם, מנסה לפגוע באנשים שנותנים שירות
כדי שיוכל להתקיים כמדינה יהודית, כדי שיהיה לנו אורח חיים יהודי, והדבר הזה נעלם. ואנחנו שואלים את עצמנו, עד מתי תמשיך התקשורת, הפוליטיקאים וכל האנשים לנסות לקעקע את האושיות של מדינת ישראל, להסיט כנגד המדינה היהודית, כנגד אורח חיים היהודי, עד שזה מגיע לרמת של סיכון חיי אדם, ואנחנו כולנו שותקים. אנחנו כולנו שותקים. טוב, קודם צודק, כל... צודק לגמרי. כן, קודם כל תספר לי, מוכרח... למשל שאני לא שמעתי, מי הגיש את הכתב אישות? מי הנאשם? מישהו אנטי-דתי? תושב הגולן, כן. שכנראה רץ עם הגולן, כל, כל ההסתה כן. הזאת שעושים כן. נגד החרדים. אז סליחה, זה, לא. זה אז תסכימו אותי, אני... היה צריך לפתוח כותרת בוא, בכל מקום. זה ברור, וזה מביא אותי לדבר קודם הבא. קודם כל... שאני כבר, סליחה, יורם, אני כבר הרבה זמן אומר שהסכנה הגדולה, לחופש הפרט בעולם ולחופש הביטוי בעולם היא מהשמאל. השמאל הוא נגד חופש הביטוי, הוא נגד חופש הפרט. בחודש האחרון פתאום הבנתי שהשמאל גם הרבה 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 יותר אלים מהימין. שאני מתווכח עם חבריי על ההפגנות עכשיו, אתה פרסמת בטלגרם מה אנטיפה רוצים לעשות, הם פשוט בעד אלימות. ולא תהיה פה הפעם מלחמת אזרחים, לא תהיה פה אף פעם מלחמת אחים, אבל אם חס ושלום תהיה, ואם השמאל היה חזק, הוא היה פותח בראשונה. וזה חלק מזה, התקשורת מנסה להסתיר את הדברים האלה. הרי מי אלים? הימין שרצח, שהתנקש ברבין. אני מבטיח לך שכל פעם שיש איזו התפרעות של אנשי ימין, זה מקבל הדגש יתר בתקשורת. אתן לך דוגמה הכי טובה. בזמנו חברי דוקטור מיכאל בן ארי וחבריו, בהפגנה בהבימה, הותקפו וקיבלו מכות על ידי ארגון שקורא לעצמו אנטיפה, וכמעט לא קראת על זה בתקשורת, כי מעלימים את זה. טוב. הבחור צודק ליבה. כן, אבל אני מוכרח להסתייג ממילה אחת, כן. שהבחור חזר והשתמש בה יותר מפעם ויותר מפעמיים, תקשורת. כן. האנשים שהוא מכוון אליהם הם לא תקשורת. הם? זה הספסוף האולפנים המחבל לא תקשורתי. זה לא תקשורת. זה או כמו שטראמפ מגדיר אותם באנגלית. אל תגיד טראמפ לידו. זה מידיה מוב. הספסוף התקשורת, הספסוף המדיה. זה קודם כל. שנית... הוא לקח את זה ממך. לא, אני מוכרח לומר שזכות היוצרים... אני לא לקחתי, אבל אני פתאום שמתי לב שהוא משתמש באותו הביטוי. אני לא לקחתי ממנו, הוא לא לקח ממני, אבל שנינו משתמשים במקביל באותו הביטוי. עכשיו תראה, התקשורת, אני חושב, או ליתר דיוק, אותו הספסוף אולפנים, הם שמחים למראות כאלה ולאירועים כאלה, ולכן הם כמובן מצניעים את הפושע ואת הפשע. נקודה. עכשיו, תאר לעצמך שמישהו היה שם את אותם מטענים בארבעה מסגדים. אוי, באחד. בארבעה מסגדים. באחד. או באחד. כן. מה אז הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, איזו השתוללות הייתה פה, וגם הנשיא שלנו היה אומר, בני עמי בחרו בטרור. מיד הנשיא היה קופץ ואומר, בני עמי, שמעת משהו מהנשיא? כלום. מילה. שום דבר. טוב, הוא לא שמע את זה מהתקשורת. לא, בוודאי. מה אתה רוצה? נו, הוא צודק ליבה. אתה מוסתר ממנו. הטרור המושתק. טרור המושתק. בדיוק. בדיוק. לא יאמן. הנה, זה הטרור המושתק. רגע, מטעני חבלה של ממש? כאלה שיכולים... מטענים, כן. לא מטען של טלפון, לא מטען של טלפון. טל גוזלן כותב, אם לא תוכנית המאה, אז מה הפתרון? תהיה תוכנית יותר טובה. קודם כל, אין פתרון. טל גוזלן, בוודאי שיש פתרון. אם לא תוכנית המאה, ריבונות, ללא תוכנית, מאוד פשוט, זה מאוד מאוד פשוט. אורית לוי כותבת, תנו לי רק ככה קצת תגובות, אורית לוי, אובמה וקלינטון לא הבטיחו לנו כלום, רק ברברו כמו כולם, לא התכוונו בדיוק כמו הזרימירות שלהם על ירושלים. מה עוד? אבי מזרחי, בועז אתה צודק מאוד, אבל לא הבנתי מה הבעיה עם התמיכה הגורפת של טראמפ, מי אמר שיש בעיה? אני בעד טראמפ, ושישאר מיליון שנה, אוהב את התפיסה שלו ואוהב את הפעילות שלו למען ישראל, עשה המון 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 דברים, רק לאחרונה מניתי לא מהדברים שטראמפ עשה, אבל להכיל ריבונות לא צריך את טראמפ, הקראתי לכם מהחומש לא מזמן. כן, אבל זה לא עומד על הפרק. רגע, רגע, רק שנייה, שאולי עווד כותב, זה אני או שבועז גולן נהיה קצת מטורלל? בסדר? אני קורא הכל. אלון הררי, אנחנו איתך בועז, התפיסה של שבטי די גלותית בנושא הזה, כל אחד כותב כאן משהו אחר. חברים, צריך... רגע, אם כבר תגובות? סרגי גרנובסקי, אני, אתה יודע, בטח בחור, סרגי גרנובסקי, בחור נחמד, כותב כך, ממה ששפטל אמר בפתיחה, הבנתי שהוא סיים ב-103, אם כך גם אני סיימתי איתם.
לא לפה. עזבו אותי מתחנות אחרות, לא מעניינים אותי. בסדר, לא, הוא התחיל. אנחנו מתעסקים בערוץ 20, או 0404, זה מספיק לנו. כן, בעניינים האלה. טוב, חברים, בואו נקפוץ לסרטון נוסף. ראיתי את השאלות שלכם פה, נתי חדד, אם נספיק, אנחנו ניגע גם בנקודה הזאת, זה חשוב. גם אתה, יש לך לקוח ולקוחות בתאילנד ודברים כאלה. חשוב לגוע בנושא הזה. צבי סוכות, איש יצהר, אתה מכיר אותו, אדם נפלא. ברור, חלמנו. בחור זהב, okay. שלח לנו סרטון על ההצתות המטורפות שמתחוללות שם. הנה. בכל שנה אותו הסיפור. ההר סביב יצהר בסוף החורף גדל, כל הצמחים גדלים, הכל ירוק. אחרי כמה זמן העסק מתייבש כמו בכל מקום והופך להיות צהוב, ובכל שנה כל ההר סביב היישוב הופך להיות שחור, וזה פשוט נמאס. בכל שנה הערבים השכנים מסביב ליישוב שלנו מנסים לשרוף אותנו. יש תעודים, בכל שנה מתעדים אותם, מציטים, אבל לא עושים עם זה שום דבר, אף אחד לא עוצר אותם ואין שום הרתעה. בכל שנה, היום, שוב שריפה, עשרות תושבים צריכים לעזוב את יום העבודה שלהם באמצע היום וללכת לחבות פה את האש, כי אם לא, בתים של תושבים עלולים להישרף, והנזק גדול. בכל שנה אנחנו סובלים מאותו סיפור, וזה פשוט חייב להיגמר. קוראים לצהל, לדרג המדיני, הדבר הזה חייב להיפסק, אתם תחזירו את ההרתעה, תעשו משהו, יש מציטים, אתם יודעים מי הם, מתעדים אותם, אין לכם שום בעיה גם לדעת מי הם, פשוט תעצרו את זה. אומר מתעדים אותם, ארי, כן. יש סרטונים, יש סרטונים ש... של מעשי הצתה עצמם? שרואים את ההצתות, כן, כן. שזה לא, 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 תראה, לא, לא הטבע, יודעים, לא הטבע. לא הכל יודעים כן. שזה הצתה, כן. יש כאלה שאנחנו יודעים, כן. אבל אין לנו הוכחות, כן. או מניחים. אתה יודע, גם במקום מסוים קבוע כל הזמן, השמש לא פוגעת בדיוק באותו מקום כל שבוע, במיוחד כן. לפני שבת, כן. ותושבים שמפנים ממקומות אחרים לפני שבת, עם הצתות. חלק וזה, מאוד. זה לא היה קורה בתל אביב. ברור, זה חלק מאוזלת היד. השלטון הישראלי, כן? השלטון מלמעלה אומר, אנחנו נקצה את הכוחות והמשאבים שלנו לפי מקומות. כמו שמבטרים לבדואים בדרום, ככה מבטרים שם, אם זה באמת הצתות. זה כאן צריך לתקוף את מדיניות הממשלה. זוהי נקודה שהממשלה... עכשיו יגידו שאתה מטורלל, תיזהר, אסור לתקוף פה. זאת נקודה מובהקת, ויש עוד לא מעט כאלה שהממשלה מתפקדת בחידלון גמור, ומרשה ומאפשרת את ההשתוללות הזאת כל שנה, בדיוק באותו הזמן, כמו שהוא אומר, כשהשדות נעשים צהובים אחרי שהם היו ירוקים וכו' וכו'. כאן צריך לתקוף את הממשלה, ובצדק. אבל לא על זה שהיא ביד ביד, עקב בצד אגודל, עם ארצות הברית, הביאה תוכנית מזהירה כזאת. שאף אחד לא חלם כן. עליה בימין. כל לבי... אלה שהיום אומרים זה לא או מספיק, הוא. מה הם כן, אמרו לפני בואו שנה? בואו נספיק גם עוד... גוש עציון תחילה. בואו נספיק גם עוד נושא, רק לוי כותב את שריפות מכוונות, מבהירים לנו את המדינה בכל קיץ, חובה לעצור את זה. מה עוד יש לנו כאן? טוב, עדיין כל נושא של הריבונות, באמת, אתה רואה כאן שרבים לא מבינים, חלק לשם, חלק לכאן, אנשים לא מבינים את כל הנושא הזה. אני רוצה מילה שלכם, נתי חדד, שחוזר הביתה, אחרי תקופה לא פשוטה. אני לא נכנס עכשיו לסיפור שלו המשפטי. כן, אבל הוא, שים לב, הוא חוזר הביתה אחרי שהוא סיים לרצות את המאסר שלו. הוא לא חוזר הביתה כאסיר ששפוט עדיין, נניח, לעוד שנה. הוא חזר עם שירות בתי הסוהר, יש לו קצת... יש לו קצת... יש לו קצת, יש לו קצת לא עוד הרבה. כן, אז פה צריך להבהיר. אבל אני מדבר על המדיניות הזאת של ישראלים עצורים שם, איך זה עובד? לא, לא, זה לא רק שם, אלא בכלל. יש חוק במדינת ישראל שמאפשר שמדינת ישראל תקבל אזרחים ישראלים שמרצים מאסר בחוץ לארץ, על עבירות שהם ביצעו בחוץ לארץ, לרצות את המאסר בישראל, וזה תלוי בהסכם דו-מדינתי של מדינת ישראל עם מדינה פלונית. עם תאילנד יש לנו הסכם כזה. עכשיו, עבדכם הנאמן טיפל לא מזמן בעניינו של אסיר ישראלי כזה, שהפרקליטות המדינה, המחלקה הבינלאומית, רימתה את שרת המשפטים, רימתה את שר המשטרה, מסרה להם אינפורמציה כוזבת. על סמך האינפורמציה הכוזבת הזאת, השרים התנגדו להבאתו של אותו אסיר, ובגץ תרפד את ההתנגדות הזאת, הורה להביא את האסיר ארצה. לפעמים הם בסדר בגץ. תוך, בזה הוא צריך להתעסק. בזה הוא צדק. בשביל זה יש בגץ. בשביל זה יש בגץ. כמו שהיה לפני 95. בדיוק. כשהשלטון עושה עוול כאן אזרח ישראלי. בשביל זה יש בגץ. מחזירים אותנו כאן גם לעניין בגץ. אז אני אגיד לך רגע, יורם זה, אני אגיד לך משפט אחד על נתי חדד. קודם כל הוא מאחינו התימנים, אני מאוד שמח שהוא חזר, שום עבירה שם לא הייתה הרת גורל.
והמצווה הכי יפה ביהדות זה פדיון שבויים. נכון. ברוך פודה שבויים ומתיר אסורים, ברוך הבא נתי חדד, אני מקווה שיתנו לו שליש מהר וישלקו אותו מפה, מה כאלה? כן, כל אחד, אנחנו בעד כל, כן. שכל הישראלים יהיו כאן, ועד היום אני מקבל טלפונים אגב, כאלה שתקועים בחול בגלל לקח. הקורונה. יש פה עוד במילה לקח. אחת. כן. עוד לקח בכל הכבוד. כן. נתי חדד עזב את המדינה, חי 15 שנה בתאילנד, חשב שבתאילנד החיים יותר טובים מאשר במדינת ישראל, ושילם את מלוא המחיר לתשומת לב כל אלה שחושבים שיש איזשהו גן עדן מחוץ למדינת ישראל. לא, הגן עדן כבר 25 שנה זה מדינת ישראל. כן, רגע לפני הפסקונת ועוד הסרטונים שלכם, הרי שמה הצדקת. 2-2 בדרבי אחרי, נו, מה לעשות? מה אתה אומר? יאללה. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים. חזרנו, חברים יקרים, החלק האחרון של התוכנית שלנו ליום הראשון של השבוע, כאן באולפן הפתוח בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, אולפני ערוץ 20. עוד סרטון נוסף לפנינו, והפעם חברים קצת הפן הכלכלי, כי אנשים בתקופה הזאת של הקורונה, תסכימו איתי, יש כאלה שהעסק שלהם לא שמרו ליום סגריר וחוטפים עכשיו בראש, ויש לא מעטים. אני לא הולך ללמד סנגוריה או קטגוריה על מישהו בנושא העסקי, אבל בואו נראה את הסרטון של נועם תומר כאן מירושלים בנושא הזה. רציתי לשאול את חברי הפאנל היקרים, איך זה שממשלה שמגדירה את עצמה כימנית לא עושה כלום למען השוק החופשי בישראל? כמו למשל לקצץ במגזר הציבורי שעלות השכר השנתית שבו היא 185 מיליארד שקלים שהם כחצי מתקציב המדינה, או לקצץ ברגולציה ובבירוקרטיה על מנת להקל על העסקים שכל כך נפגעו מהמשבר, או לבטל את המכסים ולפתוח את השווקים ליבוא על מנת להוזיל את יוקר המחיה. ואיך מינויו של קיבוצניק בולשביק ושל יו"ר ההסתדרות לשעבר לשרי הכלכלה והחקלאות יטיבו עם מטרה חשובה זו? צודק הילד ששכחתי את שמו, סליחה. נועם הילד, תומר, צודק, ירושלים. צודק יורם תומר, הירושלמי האינטליגנטי בכל דבר. אם יש דבר שאני שיניתי דעתי, ואני מצטער על דעתי קודם, שהייתי שמאל כלכלי סוציאליסטי לכאורה טיפש, בלי להבין בדברים. ובנימין נתניהו התחיל את הקדנציה שלו, עם משל האדם השמן על האדם הרזה, ולצערנו בחמש-שש שנים האחרונות, אם יש לי ביקורת על בנימין נתניהו, זה התחיל בכחלון, זה ממשיך עכשיו. ולכן אני אומר, תתפקדו, ואני קרוב אולי לעשות זה, למרות שאני לא אוהב להיות חבר מפלגה, או תצביעו זהות, סליחה, או תתפקדו לליברלים בליכוד, זה הכוח מול כל החיים קצים, כי גם בליכוד עצמו, יורם, תסכים איתי, יש איים של סוציאליזם, לא קורא לזה אפילו סוציאליזם, של קבוצות חזקות של ועדי עובדים, שרוצים לקחת לאנשים העובדים באמת את הכסף. טוב, אז קודם כל, בוא נראה היסטורית את התהליך. בשנת תשכ"ד, 1964, למניין האקו... שנה נהדרת. נשא אשכול נאום בוועידת איחוד הקבוצות והקיבוצים. ומה הוא אמר? ווסות הגזוקת. הוא התפאר שמדינת ישראל היא המדינה היחידה מחוץ לגוש הסובייטי, כן. שבין שני שליש לשלושת רבעי שהכלכלה שלה בידיים ציבוריות. אבוי. עכשיו, היום... יש לנו במדינת ישראל 4.1 מיליון שכירים. רק 700 אלף מהם במגזר הציבורי. כלומר... שמקבלים יותר מכל השכירים האחרים. כלומר, המגזר הציבורי היום הוא פחות בהרבה מרבע מסך כל המועסקים במשק. עכשיו, זה לא מספיק. אני מסכים לגמרי... שצריך להמשיך ולקצץ במגזר הציבורי הארור ששוטה את כספנו ומבזבז אותו והוא לא יעיל והוא בקיצור הוא לא מבטל את מועצות החקלאות והדבש כמו שהבחור נחמד אמר הוא לא הפתרון לשום דבר אלא הוא הבעיה בכל דבר אבל בכל זאת צריך לראות מגמה ותהליך מאיפה היינו ולאן אנחנו הולכים ולכן נכון, צריך לשאוף ועוד לשאוף ועוד לשאוף לצמצם את המגזר הציבורי כמה נכון. שרק ניתן, אבל בל נשכח שהוא היום פחות מרבע משוק העבודה במדינת אחרי ישראל. אחרי הביקורת שאמרתי שאני חושב שיורה מסכים לה, אם כי לא במפורש, נגיד עוד משהו. אני מסכים האוצר, לה במפורש. שר האוצר של 2003, אתה זוכר מי הוא היה בועז? כן. אבא של יאיר נתניהו, הוא הפסיק את ה...
אחד ממעשי השוד הגדולים ביותר במדינה, הלא הוא הפנסיה התקציבית. נכון. זה הכל. ואם היינו שם, היינו בבעיה אפילו עוד יותר גדולה. כן, אני רק רוצה, חברים, להתקן עוד זמן קצר, ממש, עוד לפני סיום התוכנית, אנחנו נראה לכם סרטון ממש מהשניות האחרונות, מהדקות האחרונות, של אביו של עמית, זכרו לברכה, מגיע לקברו ומבשר לו על לכידת המחבל, הלל ביטון רוזן שלנו שם נמצא איתו. עוד מעט אנחנו נראה את הסרטון הקשה הזה, קשה, מרגש, כל מה שאתם רוצים יחד. ככה הישראליות תמיד, יורם, מתערבבת לה אגב, עם כל הדברים האלה. אגב, אני רוצה לומר שכאן המקום לציין את זה, שהשבק הוא הארגון היעיל מסוגו בעולם במניעת טרור, ואם לא הצליח למנוע, לשים יד על מבצעי מעשי הטרור, וזה בניגוד גמור להערכות הפוליטיות שלו, כי אותו שבק למשל, באמצעות ראש השבק דאז, אישר לחלוטין את פשע אוסלו, ואמר שלא צפוי שום דבר, וערפאת בחר בדרך השבק. הוא גם מזהיר מכל מיני בנייה יהודית, כן, כן, כן. עד היום. עד היום, כן. ולעומת זאת, מה כן מסוכן? אם אנחנו חלילה נספח ולו סנטימטר אחד ביהודה ושומרון, אז השמיים יפלו לדעת השבק. אז יש שני שבקים. יש השבק הפוליטי, שלשמוע מה הוא אומר, לעשות ההפך תמיד תהיה צודק, ויש השבק שנאבק בטרור פיזית, וככזה הוא הגוף היעיל ביותר בעולם במאבק בטרור. אוריה אינקלביץ' כותב שזה גם בצבא אותו דבר, לא רק בשבק. יש פוליטיקה, יש צבא מקצועי, יש בצבא הוא מאוד מקצועי. הם מגיעים בסוף, הם, דרך אגב, אני לא רוצה להישמע כזה פרנואיד, אבל חלק גדול מהם הוא עסק על ידי קרן וקסנר, ונשלח לפה ונשלח לשם, והכל בסדר. נשלח לפה ולשם והכל בסדר. עוד מעט, חברים, נראה את הסרטון הזה באמת קשה של ברוך בן יגאל שמבשר לבנו עמית מעל קברו על תפיסתו של המחבל הרוצח. הוא גם מספר שמכניסים ספר תורה על שמו. זה אותו ספר תורה שאפשר לקרוא עליו, על הנושא החשוב הזה, אצלנו בחדשות 04-04 וגם בערוץ 20. אז באמת, ממש בזמן הקרוב אנחנו נעלה את הנושא הזה. רציתי להראות לכם שיש לי כרטיס במעבר חד. אתם יודעים מה זה גם קשור? הריבונות קשורה גם לדברים האלה. מה זה, כרטיס אדי? של הרצח. לא, זה יותר חשוב. כן. חברים לריבונות. בסדר. ישראל צועדת לריבונות, חברים לריבונות, כולנו... מי שהתחיל... כולנו רוצים ריבונות. מי שהתחיל את שיח הריבונות... נדיה... זה נשים בירוק. נכון, נדיה ויהודית. אבל לפני שנה, מה הם אמרו? גוש עציון תחילה. הם לא חלמו בחלום הכי ורוד שלהם שאנחנו נעמוד היום עם הסכמה אמריקאית ל-30% מה שאתה. אבל מאחר ושוחחתי איתן ממש לפני יומיים, ואני מכיר את זה, הם גם לא חלמו שתהיה תוכנית 100 עם מדינה פלסטינית בתוכה. צריך לומר את האמת. לא. החלום הוא נושא כמה דברים בתוכו. לא, לא, לא. זוהי תוכנית למניעה סופית של כל אפשרות להקים מדינה פלסטינית. ומה יקרה מחר אחרי אובמה, אחרי... טראמפ יגיע איזה אובמה כזה. נו, אז הוא יבטל את התנאים, אז גם אנחנו לא נהיה מחויבים בהם, ונשאר עם ה-30%. אמרת את התשובה. מה זה ואם הוא יבטל? כבר החלטת. רגע, אתה מסכים איתי. בואו נהיה עכשיו רציניים. אתם מסכימים איתי שמחר מגיע נשיא חדש בארצות הברית, מחליט שהוא למשל מוריד את השגרירות חזרה לתל אביב. נהדר, אבל הריבונות כבר שלך. מחליט שהוא לא מכיר יותר ברמת הגולן. מחליט שארצות הברית החדשה הזאת שלו לא מקבלת את הסיפוח הישראלי. יפה. לא מקבלת, אבל הוא כבר סופח. אני שואל אותך מה קורה. הוא סופח כבר. אז לא מקבלת, אז גם השגרירות נשארת? אז השגרירות לא תישאר, אבל 30% יהיה לך. זה מה שאתם מבינים. לא, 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 בועז. זה כאן ונוח להגיד. לא, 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 סליחה, בועז. השגרירות, אם היא תהיה בירושלים או בתל אביב, זה רק תלוי באמריקאים. בואו, חברים. אבל אם אנחנו נשאר בשטח או לא, זה תלוי גם בנו. ברוך בן יגאל, ברוך בן יגאל על קברו של עמית, זכרו לברכה, ממש לפני זמן קצר, סרטון מרגש, הדמעות. בואו נראה, הלל ביטון רוזן שם היה איתו. קשר עם הידברות של הרב זמיר כהן, ואתה לא מאמין, ממש יום אחד אחרי ה-30, יש ספר תורה על השם שלך, ספר תורה שילדי ישראל יקראו בו ימים שני, חמישי ובשבת. ילדי ישראל יקראו בו תיכוניסטים, וזה גאווה גדולה מאוד בשבילנו שהמקום הזה בישיבת צביה נועם בלוד
איפה שבתוך בתוך המקום הזה אין ספר תורה, ישנם שלושה בתי מדרש שם, והספר תורה הזה יעבור מבית מדרש לבית מדרש, מבית מדרש לבית מדרש, והכל יהיה לזכותך, אבאלה. הכל יהיה לזכותך. אז הנה עוד גאווה קטנה ועוד נחת שייתן קודם כל לך, שמה שיהיה לך כל ה... שמה בכל זאת יש לך פה הרבה קשרים. גם אבא שלי וגם אמא שלי וכל הדודים וכל הדודים, כולם כאן עולפים אותך. אז זו הגאווה שלי, אבויה. אז שתדע שאני מאוד מאוד גאה בך, שתדע את זה. אז הספר, הספר תורה הזה, הוא יהיה בשבילך, שאנשים יקראו, יקראו בזה בשבילך. אז זהו, זה בינתיים אבל, אבל יש עוד הרבה מאוד מבצעים טובים. אגב, המיתוש, יש 1,000 תהילים, 1,000 תהילים שהגיעו משני סטודנטים מארצות הברית, הגיעו אליך, והגיעה אישה אחת נחמדה מאוד בשם טובה, ואנחנו נחלק את זה. נחלק את זה, את ה-1,000 תהילים שאנשים יקראו, ישימו באוטו או בכיס או בארנק או כל מקום אחר בבית, ויהיה להם 1,000 תהילים, 1,000 תהילים, עמית, 1,000 תהילים של שני סטודנטים, שני סטודנטים שיתרמו לך. שיהיה לו לילה טוב, אבל לילה טוב. זהו, אבויה. אני עם דמעות. קשה. קשה מאוד, קשה לצפות בסרטון הזה. קשה, קשה. אב, תשמעו, יש עוצמות לאבא הזה, עוצמות אדירות להגיע ככה לקבר. רואים את האבא, אז מבינים מאיפה הבן היה כזה. כן, ויש המוני ישראלים כאלה עם עוצמות וכוח אדיר, ובאמת, אנחנו כאן מתעסקים לפעמים בדברים של, של היום-יום, ואנחנו לא מבינים את האב מגיע לבשר לבנו, אני אקח את זה לכל הכיוונים יחד, לבשר לבנו שהרוצח הנתאב הזה נתפס, בא לבשר לו על הקבר, ובאותו מעמד לומר לו שיש ספר תורה שנכתב על שמך, יחד עם כמה כאלף... אלפיים. זה... ספרי תהילים, נכון? או... תפילין לא. הוא אמר. מה? הוא אמר תפילין. תפילין, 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 סליחה. כן. תשמעו, אני חייב כן. לומר לכם, אני פשוט בסרטון הזה, עם דמעות, לא קל, לא קל. עם ישראל המיוחד, היפה, גם ברגעים הקשים, באמת, אנחנו צריכים להסתכל תמיד על הדבר הזה של מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, אז זה שמחה אי אפשר להיות כאן, אבל אפשר באמת לשאוב עידוד, תסכימו איתי מהסרטון הזה, לשאוב עידוד פשוט מטורף. כן. טוב, אני... אולי חברים תראו לנו שוב את הקטע הזה, מבקשים איתנו כאן לא מעט, ממש קטע קטן, ואז נסגור את התוכנית, קשה לנו להמשיך לדבר אחרי הסרטון הזה. ברוך בן יגאל, מגיע לקבר בנו, ממש לפני זמן קצר, עם כתבנו ליל ביטון רוזן, הנה הדברים. אמיר כהן, ואתה לא מאמין, ממש יום אחד אחרי ה-30, יש ספר תורה על השם שלך, ספר תורה שילדי ישראל יקראו בו ימים שני, חמישי ובשבת. ילדי ישראל יקראו בו תיכוניסטים, וזה גאווה גדולה מאוד בשבילנו שהמקום הזה בישיבת צביה נועם בלוד, איפה שבתוך בתוך המקום הזה אין ספר תורה, ישנם שלושה בתי מדרש שם, והספר תורה הזה יעבור מבית מדרש לבית מדרש, מבית מדרש לבית מדרש, והכל יהיה לזכותך, אבאלה. הכל יהיה לזכותך. אז הנה עוד גאווה קטנה ועוד נחת שייתן קודם כל לך, שמה שיהיה לך כל ה... שמה בכל זאת יש לך פה הרבה קשרים. גם אבא שלי וגם אמא שלי וכל הדודים וכל הדודים, כולם כאן עולפים אותך. אז זו הגאווה שלי, אבויה. אז שתדע שאני מאוד מאוד גאה בך, שתדע את זה. אז הספר, הספר תורה הזה, הוא יהיה בשבילך, שאנשים יקראו, יקראו בזה בשבילך. אז זהו, זה בינתיים אבל, אבל יש עוד הרבה מאוד מבצעים טובים. אגב, המיתוש, יש 1,000 תהילים, 1,000 תהילים שהגיעו משני סטודנטים מארצות הברית, הגיעו אליך, והגיעה אישה אחת נחמדה מאוד בשם טובה, ואנחנו נחלק את זה. נחלק את זה, את ה-1,000 תהילים שאנשים יקראו, ישימו באוטו או בכיס או בארנק או כל מקום אחר בבית, ויהיה להם 1,000 תהילים, 1,000 תהילים, עמית,
1,000 תהילים של שני סטודנטים שיתרמו לך. ברוך בן יגאל, מצדיע לך, מרגש, כואב הלב. אתה המיתוס שזכרו לברכה, כפי שקראת לו כאן. אנחנו כולנו באמת מתרגשים, בוכים יחד איתכם. וירדן בן ארוש ששואלת איך אפשר לתרום, כנסו לטובת ספר התורה, כנסו ל-04-04, יש לכם שם בנרים שגם אנחנו תרמנו לטובת העניין הזה, ולתרום, לתרום, לתרום, זה המעט שאנחנו יכולים לעשות למען האנשים הגדולים האלה. גיבורי ישראל, ריגשו אותנו, ובזכותם אנחנו, גם בזכותם אנחנו כאן, צריך לומר. הרי שמאי, תודה רבה. רבה. יורם שפטל, תודה רבה גם לך. ולצופנו הרבים והמתרבים. תודה לכם, חברים יקרים, כאן מירושלים, בירתנו הנצחית. לא לשכוח, כולנו מאוחדים, כולנו יהודים, כולנו אוהבים ואהובים. לילה טוב.